זכר יצחק וטליה, אמא השם יקום דמם. היום ג' באדר, יום שבו חנכו את בית שני, כמו שכתוב בספר עזרא, יום תלתה לעיר החדר. שם לא כתוב באמת שזה חודש 12, אבל אפשר לציין אותו בשני החודשים, כתוב רק עיר החדר. אז עיר החדר זה שני החודשים יכולים להיות. אבל היום אנחנו בג' אדר מציינים את יום חנוכת בית שני. והיינו מאוד רוצים לציין ביום הזה גם את הנחת היסודות לבית השלישי, אז עוד יש לנו כמה שעות ואולי נזכה. היום בבוקר היה אירוע פה קרוב לעיר העתיקה, קרוב לפה, לא בתוך העיר העתיקה, שוטרים נפצעו. אנחנו מתפללים לפני השוכן במקום הזה שישלח רפואה שלמה לשוטרים ושיעזרנו ויצילנו מכל הרשעים והפורעים שרוצים להורגנו. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה לנצח את אויבינו, להילחם באויבינו. בימים האלו ששומעים כל הזמן עוד פעם סיפורים, בעיקר שתי מקומות מרכזיים שעכשיו הם הנושא, ושכונת נחלת שמעון ליד קבר שמעון הצדיק, יישוב חומש, שתי היישובים ששמים אנחנו שומעים כל הזמן הפרעות, אז אנחנו מתפללים לפני השוכן במקום הזה שיעזור לכל היישובים בארץ ישראל, בפרט לשני היישובים האלו, שיזכו לשבת שם ישיבה של קבע, בניינים, בשמחה, בטוב לבב, וכל עם ישראל, כל מקום שהם יבואו לארץ ישראל לשבת פה, להתגורר פה, וכמובן, ואולי כמו שאמרנו, ראש ברוך הוא יעזור שנזכה גם לכונן את בית המקדש במהרה בימינו, אמן. אמן.